בעת העתיקה, הן המלכים החשמונאים והן הורדוס בנו סדרה של מצודות במדבר יהודה. בקצה הצפוני נצבה לה אלכסנדריון או סרטבה, מעל יריחו נבנו קיפרוס ודוק, מזרח לירושלים נבנתה הורקניה, ובצד המזרחי של ים המלח, מחבר או מחאירוס, גם היא הייתה אתר חשוב מאוד. אבל בקצה הדרומי של מדבר יהודה, מעל מרכזו של ים המלח, ניצבת לה פסגת מצדה. וזה לא רק אתר חשוב בעת העתיקה. היום קבוצות עולות להר וצועקות, שנית מצדה לא תיפול, וצהל עורך כאן טקסים צבאיים, כי מה שהראה במצדה הוא הרבה יותר חשוב ודרמטי מכל מה שידוע לנו מהמקומות האחרים. והאם מצדה בכלל ראויה להיות סמל? הרי בסופו של דבר המורדים כאן התאבדו. זה בניגוד לערך הבסיסי החשוב ביותר בהלכה היהודית המקדשת את החיים מעל הכל. מצדה זה ללא ספק אתר טעון, אבל מרתק. הטופוגרפיה של מצדה היא אידיאלית בשביל הגנה. צוקים תלולים מכל עבריה, ופסגת ההר כמעט שטוחה לגמרי. אבל את הורדוס זה לא מספק, הוא יוצר חומה היקפית, והאגף הצפוני ממוגן על ידי שכבה נוספת של חומה, מגדל וחפיר. אבל גולת הכותרת של בניית הורדוס במצדה היא ללא ספק הארמון הצפוני. מתחם שמספק תצפיות מרהיבות של מדבר יהודה וים המלח, עם בריזה בהיותו לצד צפון, ובשיא היום, בשיא החום, בדרגות התחתונות, יש פה גם פריט נדיר למצדה, צל. אבל כדי להבין את עוצמת הבנייה, צריך להתרחק, צריך לרחף מעל, ואז אתה קולט עד כמה התכנון הזה נועז. בדרגה העליונה חדרי שינה עם מרפסת תצפית, בדרגה התחתונה אולם הסבה עם בית מרחץ קטן, ובאמצע מגדל טולוס, ששימש כנראה למשתאות ואולי גם כספרייה. איזו בנייה הרודיאנית מטורפת בלב השממה. פרט לארמונות המפוארים, הורדוס גם בונה סדרה של מחסנים ובהם הוא משמר תבואה ומוצרים יקרים ברובם מיובאים, ומאחוריהם בית מרחץ קומפלט. הורדוס הוא הראשון שמביא את תרבות בית המרחץ לארץ ישראל, ופה ממש לפני כ-2,000 שנה הורדוס והפמליה שלו ישבו עירומים והזיעו, ובכך הם חשבו שהם מתנהגים כמו רומאים אצילים. הסיבה המרכזית שמצדה הוא סמל כזה חשוב של התנועה הציונית וגם במדינת ישראל, הוא שגם יש פה תיאור מפורט של מקור היסטורי וגם עדות ארכיאולוגית מאוד עשירה. גם אם המחקר הארכיאולוגי וההיסטורי לימד על לא מעט בעיות. אבל חשוב להבין שזה לא המקום היחידי שבו היהודים המורדים נלחמו כמה שיכלו כנגד הרומאים. למעשה פה לא הייתה ממש מלחמה חזרה. מה עם גמלה? למה גמלה לא הפכה לכזה סמל ציוני כמו מצדה? או מחבר? מחבר הוא עוד מצודת מדבר ששימשה הן את המכבים, הן את הורדוס, ויותר מאוחר יהודים מורדים נאחזו בהר הזה והרומאים נאלצו לעשות סוללת מצור בשביל לכבוש אותו. אבל גם עד 67 מיקומה אפילו לא היה ידוע, ומחבר היא היום בתחומי הממלכה ההשמית הירדנית. בשנות ה-60 ידין חפר את כל ההר, כולל המתחם הזה של בית הכנסת, והחדר הזה ממש, פה הוא גילה קרעים של מגילות מקראיות. לא סתם רבי שמשון, שליח חב"ד, יושב פה היום כסופר סתם וכותב מגילת תורה מודרנית, אבל באותה טכניקה, על אותו סוג של מגילת קלף, שבה נכתבו המגילות העתיקות פה. וידין גילה כאן שני קרעים מספר דברים, וקטע מספר יחזקאל, והקטע מספר יחזקאל הוא מדהים, כי זה בדיוק פרק ל"ז, חזון העצמות היבשות, שמכיל טקסט ממש נבואי. אבל הסיפור של מצדה זה לא הבנייה האקסטרווגנטית של הורדוס, זה האירועים הדרמטיים שמתרחשים כאן כעבור 70 שנה, הסיפורים שכל ילד ישראלי גדל עליהם בטיולי התיכון שלו לאתר הזה. לפי יוספוס, קבוצה של קנאים, סיכרים, משתלטת על ההר, וכאשר הרומאים מחליטים לכבוש אותו, כאשר החומה נפרצת, הם מעדיפים לא להילחם, אלא
לסיים את הקרב בהתאבדות קולקטיבית. אירוע באמת טעון מאוד, אבל מבחינה ארכיאולוגית, האם הוא נכון? האם ישנה עדות לכך? חשוב לציין שעד היום לא התגלו 960 שלדים, התגלו 25 שלדים של קבורה מקובצת מסודרת בדופן הדרומית של ההר, שלדעתי נעשתה הרבה לפני שהרומים באו לכאן. ומצד שני, בחומה של הארמון הצפוני התגלתה סוללה ובה ראשי חץ, זאת אומרת, היה איזשהו קרב גם על ההר עצמו. למה יוספוס השמיט את זה? יוספוס מחליט לספר את סוף המרד היהודי, את סופה של מצדה בצורה מאוד מסוימת ומטעמים השמורים עמו.